violence, about occupation and apartheid created Ben-Gvir and Smotrich. Ben-Gvir is not the minister of only the Palestinian territories now. He will be the minister of all the Israelis. Ben-Gvir will be the next prime minister of Israel if we don't stop him. איסה אמרו הוא פעיל זכויות אדם בחברון. כמו נביא זעם, הוא מזהיר שמה שקורה בחברון לא יישאר שם. אמרו היה זה שתעד את חייל גבעתי מכה את פעיל השמאל, וחייל נוסף שהסביר לאמרו שהוא זה החוק. בן-גביר הולך לעשות פה סדר במקום הזה. איך סדר? הולך סדר, לעשות סדר בכל האזור הזה. איך? אם הייתה לי המון אמפתיה, זה בסוף בחור בן 18, 19, 20, אני לא יודע בדיוק בן כמה הוא, שנשלח לבצע משימה שאין לו שום כלים לבצע אותה. הכלי היחיד שנותנים לו בידיים זה אלימות. וגם עסוקים כל הזמן בלספר לו כמה השמאל בוגדים, כמה אנחנו אנרכיסטים שבאים לערער על קיומה של מדינת ישראל. החייל הזה, ברור שהוא צריך לשאת בהשלכות של המעשים שלו. אבל לצד זה, אם נמשיך לשלוח חיילים בין 18, 19, 20, לקיים שלטון צבאי על מיליונים של בני אדם בלי זכויות אזרח בסיסיות, זה יראה ככה. אין כיוון אחר שזה יכול ללכת אליו. לא יהיו תמונות אחרות. תתביישו לכם! החיילים מקבלים את הכוח מעם ישראל, ואתם מקבלים את הכוח שלכם בכל מיני אנטישמים בחוץ. בעקבות תיעוד אלימות החיילים יצאו פעילות ופעילים משוברים שתיקה יחד עם בצלם וארגוני זכויות אדם נוספים לסיור לימודי בחברון. אקט של סולידריות עם פלסטינים ופעילים שהותקפו לאחרונה. גורמי הצבא הותקנו ואישרו את הסיור מראש. אנחנו עכשיו נמצאים בחנייה של מערת המכפלה, אוקיי? אבל בעצירה הראשונה של המסלול המתוכנן, סגר הצבא את הכניסה לעיר, בטענה שזה צעד הכרחי לשמירת הביטחון והסדר הציבורי באזור. שבועיים קודם חגגה חברון את חגיגות חיי שרה, בהשתתפות 40 אלף אורחים. משום מה, הם לא היוו בעיני הצבא איום על הסדר הציבורי או על חיי התושבים המקומיים. גם במועצה המקומית קריית ארבע גיבשו תוכנית אירועים בהובלת דמויות שספק עם יתרונם בקידום סדר ציבורי ושמירה על הביטחון באזור. הדבר הכי משמעותי בתוך הסיפור הזה הוא החינוך שאנחנו עוברים כמדינה. בסדר? אנחנו עוברים כעם, אנחנו עוברים כחברה. והתפיסה הזאת מצרבת. עליונות יהודית, אלימות כפתרון, ההבנה שיש פה איזה משהו שקשה להתמודד איתו, אז הפתרון שלנו, כמו שבן גביר קרא לו בבחירות האחרונות, זה להראות להם מי בעל הבית. זה להפעיל יותר כוח. Your silence will bring you checkpoints all over. So I'm talking to the Israelis. Your silence will bring you soldiers, settlers, division, segregation, separation. So that if they win in Hebron, they will do it and do Hebronization for Jerusalem, Lod, Yafo, and all over. Here, what starts in Hebron ends in Tel Aviv. איסה אמרו הוא נביא זעם. אבל למי יש אומץ להודות שהנבואה העתידית שלו היא בעצם ההווה שלנו.